עוד פעם, המתחממים העניינים שם, אתם יכולים לראות את זה עכשיו, התקהלות של כל השחקנים. משחק חם מאוד פה בקריית שלום, בלי סיבה, אפילו מוטי וניר נכנס לקר הדשא, ועכשיו מרחיק את השחקנים של ולאדי קפקז. לא פעם ראשונה ששתי הקבוצות האלה מצליחות להגיע לעימות גם פיזי בין שחקנים במהלך המשחק הזה. שוב. רוני גפני, עוד פעם העניינים מתחממים, ובקצב הזה, עכשיו אפשר לראות שם ניסיון, ויש שם מכות. וואה. שם. לא ככה, כיבוש המשחק האמון הזה התפתח. ועכשיו התערבות גם של אנשי הנהלת מכבי תל אביב. המשחק הזה היה חם מההתחלה, והוא התחמם עוד יותר בדקות האחרונות. דניאל בר נתן פוצץ את המשחק בין מכבי תל אביב ללנה ולאדי קפקז. יותר נכון, התקרית האלימה בין שחקני הקבוצות היא זו שפוצצה את המשחק. דניאל בר נתן רק נתן את השריקה הסופית וביקש מהשחקנים לרדת לחדר ההלבשה, ובכך מסתיים המשחק בין מכבי תל אביב ללנה ולאדי קפקז. לא כך קיוו הצדדים, שיראה יום שישי בצהריים, משחק אימון שאמור להיות מבחן לשחקנים משתי הקבוצות, והוא מסתיים לו אחרי תקרית חריפה בין שחקני הגנת מכבי תל אביב לשחקני ולאדי קפקז. כניסה שם של אחד השחקנים ברגלו של גיז'רמו ישראלביץ' מובילה את אבי סטרול להתפרץ על השחקנים, כמו שאר שחקני מכבי תל אביב ושחקני ולאדי קפקז שנכנסו למהומה הזאת. אתם ראיתם בעצמכם את התמונות. המשחק הזה חם היה מתחילת המשחק, אמרנו את זה, ובדקה 52 הוא הגיע לשיא. לא שווה את זה, אומר דניאל בר נתן, בטח לא במשחק אימון של יום שישי בצהריים, ובכך מתפוצץ המשחק. 0-0 זו הייתה התוצאה לפני שריקת הסיום הלא חוקית, ו-0-0 תהיה התוצאה גם בסיום.